אין נבדל, זה צריך להיות ה-1-0 של רוקביצה, אם הוא יעשה את זה, ורדך יעשה את זה. הפעם רוקביצה רואה רק רשת, ביתר ירושלים 1, מכבי תל אביב 0. איפה ההגנה של סלאביש' יוקנוביץ', איפה היא? ככה עושים את זה, נכון. זה מתפרצת, זה משחק חכם, לא התברברויות, לא איבוד כדור במעבר מההגנה להתקפה, אלא כדור עומק גדול ורוקביצה, כמו גדול, מרים את הראש, לא מתרגש, אין פה נבדל, הוא מקבל גם את הכדור לפני מחצית המגרש, מסתכל בשנייה אחת, הוא מרים את הראש, שם את הכדור בקלילות ברשת, הוא צריך לתת לעצמו סתירה קטנה על זה שביתר יכלה כבר להוביל איתו 2-0, אבל להתנחם בזה שהילד הזה בהופעת בכורה בהרכב של ביתר ירושלים, דוד קלטיס, קלטיס מבשל את השער עם פס ענק. דוד קלטין הצליח לייצר הגבעה, הצילי שם, אלברמן מאבד, שוב הצילי, זה מסוכן, ביתר יכולה להשוות, רוקביצה משווה! 2-2! איזה גול גדול! הבחור הזה יודע הרבה כדורגל, מוטי! הוא יודע הרבה כדורגל! ויש לו רגל שמאל אדירה, ואני נותן לברגר גם מחמאות בשער הזה, כי תכף תראה שיש עבירה על הצילי, אבל הוא לא שורק לעבירה, הוא נותן למשחק להמשיך, ורייקוביץ' שוב חולם. קופה, קופה. כאן יש כניסה על הצילי, בלי שריקה בצדק. רייקוביץ' לא מגיב בכלל, הוא פשוט מתיישב על הדשא. הנה, עבירה על הצילי, ברגר נותן למהלך להמשיך. וביתר ירושלים, שרק לפני שתי דקות אמרנו שותפה למשחק הזה, היא לא באה לפה סתם להסתכל על מכבי, עושה לנו סיום אדיר למחצית הנהדרת הזאת. 2-2, פנטסטי כאן בבלומפילד. אולי מהמחציות היותר טובות שאנחנו שידרנו העונה. דראפיץ'. בנמים, לשים טוב את הגוף, לגעת נגיעה חכמה בכדור. אין נבדל, רוקביצה יכול לכבוש לו שער! רוקביצה כובש לו שער! לא להאמין! 3-2 ביתר ירושלים! נא להכיר, ניקיטה רוקביצה! יש כוכב גדול לביתר! ועוד איזה כוכב! אני לא יודע אם לא להאמין על רוקביצה או לא להאמין על ההגנה של מכבי תל אביב. זה לא יכול להיות שביתר ירושלים עושה 5 התקפות במשחק וכובשת 3 שערים ב5 ההתקפות האלה. ושוב, רייקוביץ' גם הפעם נכנע לכדור, לא אשם בגול, אבל לא מגיב. כדור גדול הפעם של פררה, שוב רואה את החור בהגנה, מרים את הראש, תסתכל. תשמע, הוא קרוח אבל מול השער הבחור הזה, הוא קרוח, הוא גולר, הוא יודע להפקיע שערים. איך הוא מרים את הראש, נעצר, פס פשוט, ורייקוביץ' לא מצליח להגיב לשום כדור. שוב, אני לא מאשים אותו בגול, אבל תגיב, נעשה. הקהל של ביתר צובט את עצמו, הוא לא מאמין. 3-2 לקבוצה של שחקן התקפה היחיד שיש לו על הספסל, כל השאר עם אוריינטציה הגנתית. עוד שחקן כנף שיכול להוסיף. הנה הזדמנות! שלה בשנים האחרונות. תשמע, הסטטיסטיקה של הכיבושי שערים של ביתר ירושלים זה לא משהו שרואים כל יום. ביתר ניסתה 7 פעמים לבעוט לשער, וב4 מהפעמים היא כבשה. זה פשוט לא יאומן. לידור כהן קיבל היום את חולצת ההרכב הראשון על חשבונו של דובב גבאי. תראה אבל את התנועה, פעם ראשונה שאני רואה את הבחור הזה עושה תנועה לשטח ריק, ואת הצילי שתמיד מסוכן, דיברת על היכולת הקטלנית שלו גם לכבוש וגם לבשל, תראה איזה כדור גדול. עוז רלי מהפט שם, זה פוגע בגב של דור פרץ, ובגלל זה הכדור מוסט לשטח הנכון, אבל זה מדהים מה שאנחנו רואים פה היום. חד משמעית. סלובודן בינתיים מוביל על סלאבישה 4-2 במפגש הסרבי הזה כאן. אלעד גבאי מחזיר לקפילוטו, המון זמן לא ראינו את ביתר מניעה קצת כדור, הנה כדור טוב עכשיו, ו...
ירושלים! עכשיו מותר לו לחגוג עם הקהל, כי זה היה פשוט ביצוע מושלם. תשמע, זה היופי שבכדורגל. קבוצה לא עושה שום דבר מחצית שלמה. פעם אחת עושים פעולה נכונה. חיתוך ענק של דובב גבאי מצד שמאל, מאחורי ההגנה. כניסה מצוינת. אין נבדל כמובן. אין פה נבדל. הוא מתחיל את הצעד הראשון עוד לפני. יש שחקן מאחורה. לא, לא, הוא גם מתחיל את הצעד לפני. וזה השער. אתה יודע מה השער? הצירה הגדולה הזאת על המקום. זה מה שמביא לגול. לירוי צעירי עם הכדור הארוך הפנטסטי. שני המחליפים של דראפיץ' כנראה מנצחים לו את המשחק. ביתר ירושלים אחת, מכבי חיפה אפס. סלובודן דראפיץ' אף לשמיים, גם דובב גבאי. ביתר ירושלים מוכיחה העונה שיש לה אופי מאוד מיוחד, מוטי, מאוד מאוד מיוחד. שחקנים טובים שקמים מהספסל, אתה הופך להיות קבוצה טובה יותר. שחר עיר שהולך לכיוון הלא נכון, חפשי מתקן את הטעות שלו, ושוב חיפה טועה. זה יכול להיות סוף סיפור. אצילי עושה את זה, 2-0, ביתר ירושלים מנצחת את מכבי חיפה כמו שרק היא יודעת. לא עשה היום שום דבר, עומר אצילי, שום דבר. אבל כשהוא נמצא במקום הנכון, באזור הנכון, על הרגל הנכונה שלו, הוא יודע מה לעשות. ומכבי חיפה פשוט התפרקה. תראה מה הם עושים, התפרקה אחרי השער שהיא ספגה. מכבי חיפה מתרסקת. מתרסקת. עטה ג'אבר המחליף מאבד את זה, רוקביצה מהר מוסר כמו שצריך, והצילי משם שם את זה רק ברשת. הרי כל המהלך הזה התחיל עם סללום של הצילי שלא הצליח לו, אז ההגנה של מכבי חיפה אומרת בוא קבל אזרח חביבי, אנחנו איתך. וזה מה שקורה. עומר הצילי עם שער רביעי העונה, שוב שם חותמת. מסירה יפה עם העקב, אצילי מקבל את זה מקלאודמיר, ממשיך את זה פנימה, יציאה גרועה, ו-1-0 של עידור כהן. ביתר ירושלים עולה ראשונה ליתרון, קנדיל עם טעות מזעזעת, וביתר מענישה. עידור כהן כובש, אבל השער הזה כולו איינבינדר. אמנם אצילי מכניס את הכדור הזה, אבל תכף בהילוך החוזר, זה לא רק הכנה. הוא הציל כדור אבוד. הוא הציל כדור אבוד, והוא האמין שהוא יגיע לזה. אני מכיר הרבה שחקנים שמבטרים על הכדור. קלאודמיר עם הכדור הראשון, אצילי עם הפעולה שהוא כל כך אוהב לעשות, לברוח שמאלה, ותראה את אייבינדר. איך הוא מאמין שהוא הולך, תראה מאיפה הוא בא. תסתכל איפה הוא נמצא. עכשיו הוא עושה את הבריחה לתוך הרחבה. רואה את השגיאה. ובנגיעה אחת, אינגליץ' נותן כדור רוחב, תשמע, זה בישול פשוט ענק של אייבינדר. ולידור כהן, כבר לא היה יותר מדי מה לעשות, למרות שעוד קצת זה גם עולה לו מעל השער. שער חמישי העונה ללידור. בגלל הצהוב. ההגנה של מכבי תל אביב רדומה, אבל הדס שלנו ערנית, ומיד אנחנו נהיה איתך. בואו נראה עוד ניסיון, הגבעה, שכטר עכשיו. שמכבי תל אביב מתחננת לספוג שער, אז ביתר עושה את מה שהיא מבקשת. עוד הזדמנות, עוד הזדמנות, עוד טעות, עוד חור בהגנה. הפעם זה היה אלברמן שמנסה לעצור פה כדור שלא צריך לנסות לעצור. זה עם רגל ימין בנגיעה מעיפים 40 מטר מהרחבה. שכטר גונב אותו כאן, אלברמן נזהר כי הוא לא רוצה להכשיל אותו. עוד טעות שם של גרסיה שהכדור עובר לו ליד הרגל, והפעם אצילי עם כל הלב, אולי לא בחוכמה, אבל עם כל הלב, עם רגל ימין. חבי תושנים את המתון הזה. הנה רועדה עם כדור טוב. עכשיו מצאתי את הסיבה למה הוא נפסיק על הנצח. כן. קלטינס! יאו, איזה גול גדול! איזה שער מנצח!
תשמע, זה התחיל נגד מכבי תל אביב בבלומפילד, הופעת בכורה בניצחון הגדול 4-2, וזה נמשך משחק אחרי משחק. הוא לא מפסיק להיות השחקן הכי טוב של ביתר ירושלים, והיום הוא מקבל גם מתנה. הוא מקבל את המתנה אחרי ההרחקה הזאת של שפונגין, הכדור נופל לשכטר, אתה יודע מה? לשכטר יש שני בישולים, הוא מזיז לו את הכדור הקטן הזה, ואני רוצה לספר לך שהבחור הזה שמשחק היום בקישור האחורי של ביתר ירושלים, שיחק גם חלוץ בנוער של ביתר ירושלים, שיחק גם בלם בנוער של ביתר ירושלים, זה הגול הראשון, והוא כובש את אחד השערים הגדולים שראינו השנה. מסכים איתך, זה השער הראשון בקריירה שלו בבוגרים של ביתר ירושלים, ואיזה ספתח מדהים הוא עושה מול מכבי תל אביב. דוד קרטיץ, הנה הכדור עולה לרחבה, והנה 1-0. איתי שכטר עושה את זה נגד מכבי חיפה. וואו, איזו סגירת מעגל עבורו. ביתר 1 מכבי חיפה 0. איתי שכטר כאילו גדל בביתר. שמע, זה פשוט לא להאמין, איזה מהפך אצל שכטר. שחקן שהיה מתוסכל, היה גמור, נראה כאילו כבר לא יחזור בכלל בחיים להיות איתי שכטר שהכרנו, והנה הוא מגיע כאן, מתרומם נהדר, נוגח כדור אדיר לפינה הרחוקה, קרן מושלמת של אצילי, מסובבת חזק. ותשמע, יש רגעים בחיים שלא שוכחים, את הרגע הזה שכטר לא ישכח, לא ישכח. כשאתה הולך הביתה מתוסכל וסובל וכואב כל יום וכל יום, ופתאום אתה פורח וחי מחדש. ונגד מי עוד? ונגד המקום שסבלת בו. רגע גדול, איתי. קלאודמיר עכשיו עם כדור טוב לרוקביצה, וזה ה-2-0 של ביתר ירושלים. ככה משחקים כדורגל, נכון? שער גדול של ניקיטה רוקביצה, ועכשיו מכבי חיפה בבור עמוק מאוד. הביתרים חוגגים. אין בלוף בכדורגל, ביתר ירושלים היא קבוצת כדורגל טובה, היא קבוצת כדורגל מאוזנת, יש לה הגנה חזקה, יש לה שוער נהדר, יש לה קישור מצוין, ויש לה גם שחקנים בחלק ההתקפי עם יכולת אדירה. שוב שכטר מתחיל פה מהלך מצוין, כדור גדול של פררה, תנועה עומק אדירה של רוקביצה, שעם רגל ימין הפחות טובה שלו, לא מתמזמז, פשוט בועט מהר לפינה הקרובה. ביתר ירושלים ממשיכה את העונה הנהדרת שלה. ניקיטה רוקביצה כובש את השמיני שלו העונה, אחד יותר מאצילי, הוא עכשיו מלך השערים הבלעדי של ביתר ירושלים. וסלובודן עוד איבוד כדור של וליינטה, זה יכול לעלות ביוקר, זה יכול להיות השלישי. מגיע שיותר ראוי פה על הדשא היום מדן אייבנדר, שיהיה לו גם שער במשחק הזה. בול ראשון העונה. הוא עושה את זה כמו גדול, הוא מקבל כדור עומק שהוא חופשי לגמרי, לא מתמאמר, לא מתמזמז. הנה כאן, וליינטה מאבד את הכדור לשכטר, פררה עם בישול שני במשחק, הוא האיש שנותן את הכדור הזה בנגיעה. הנה כאן, פררה רואה את התנועה של אייבנדר, מקפיץ לעצמו, כדור חזק לפינה הרחוקה. ביתר ירושלים בצדק גדול נועצת כדור שלישי ברשת של מכבי חיפה. דן איינבינדר במשחק פשוט מושלם מבחינתו, הוא היה בכל פינה במגרש, הוא הנהיג את הקבוצה, והוא גם זוכה להבקיע את השער השלישי שחותם כאן ניצחון גדול של ביתר ירושלים על מכבי חיפה. פשוט ניצחון גדול. הרבה מחמאות לדראפיץ' ואוזרו. הדברים, בוא נראה פה. אודמיר מוריד את זה לשכטר מול משומר, הנה הגבהה, זה יכול להיות ה-1-0, וזה בדיוק מה שאיינבינדר עושה. שער גדול של ביתר, איזו פתיחה מהממת. איינבינדר כובש, והוא יודע את מי לחפש.
שבישל לו את השער, איתי שכטר ממשיך לפרוח במדים הצהובים שחורים. ומכבי חיפה משלמת עכשיו שער, סופגת עכשיו שער מהיר כתוצאה מזה שהיא באה יותר מדי לאחור כבר בדקות הראשונות, לא לניסתה ללחוץ את הקישור של ביתר ירושלים, נתנה לה לנהל את המשחק בחלק הקדמי ממש באזור הרחבה, וההצטרפות הזאת של אייבנדר שמביאה את השער. אתה יודע, עצרתי את הדברים שלי כשבאתי להגיד לך שאחד הדברים שביתר הצליחה לשפר והפכה את עצמה לקבוצה טובה יותר זה ההצטרפות של קלאודמיר ושל אייבנדר לרחבה, מה שלא קרה בהרבה מאוד משחקים. הם היו רחוקים מהשלישייה הקדמית שבוע שעבר, פררה עם הצטרפות נהדרת בקריית שמונה, והנה אייבנדר עושה את זה היום. הוא עשה את זה גם נגד מכבי חיפה. בוא נבדוק אם אין שם לחץ ואין מתח. הדס? יש הרבה לחץ וגם מתח כמובן. האמת אפילו קצת אלם בעקבות השער המהיר הזה. תמשיכו. הנה ביתר, תראה איפה סטויקוביץ' נמצא, והוא לוקח סיכון והוא סופר. לא לקבל כזה גול. כן, טעות ומללה של סטויקוביץ', אין לו מה לחפש שם בכלל, לא צריך לצאת החוצה. תשמע, מכבי חיפה מקבלת פה פטיש עכשיו על הראש, אתה יודע, שער אחד בפתיחת משחק זה משהו שאתה יכול לצאת ממנו, אבל לקבל שני שערים בשבע דקות, שתיים, מה לשוער היה לחפש שם ששלושה שחקני הגנה שלו שם? טעות פשוט ומללה, טעות פשוט ומללה. ותדע לך שרוקביצה עושה פה שער ענק וקשה. הוא מגיע, תראה לאיזה זווית הוא מגיע, הפוכה בזווית שקשה מאוד משם לשים כדור ברשת, ועוד עם רגל ימין שהוא בכלל אוהב לקבל את הכדורים לרגל שמאל החזקה שלו. יש לו כבר 12 שערים לאיש הזה. הדס, אני אשאל שוב, במכבי חיפה, לחוצים? הלחץ כבר התחלף קצת לייאוש אפילו בפנים של רוני לוי. האמת שרציתי להגיד לכם על השער הראשון, שמיד אחר השער כמובן עצבים פה, בעיקר על הסגירה, הם טענו שאלירן עטר לא סגר מספיק טוב את אייבנדר. גם החוכמה של שופט זה עכשיו במחצית השנייה, לחזור לעצמו ולשפוט את המשחק טוב, לא לתת לאירוע הזה להשפיע על היכולת שלו. נראה אם זה יקרה. שכטר מקבל את הכדור. אנחנו זוכרים איך המשחק הזה נפתח. האם גם ביתר כובשת עכשיו? איזו פרמיירה לוולפורט! ארסיניו וולפורט עושה את ה-3-2 של ביתר! לא יאומן! נגיעה ראשונה בכדור! החלוץ ההולנדי כובש ורץ לחגוג עם הקהל. שמע, זה גול, זה גול. הכדור מגיע אליו במזל. מי שעושה שוב פעולה גדולה זה שכטר. זה שער של שכטר. גמרי. הוא מקבל את הכדור, עושה שם סיבוב ענק על המקום, משחרר את עצמו לביתה. הנה כל המהלך, תראה את שכטר משתלט על הכדור, עושה סיבוב, הולך כאן לביתה. אין פה נבדל? כבר לא, כי תראה, הוא חזר מטר אחורה ויצא מהעמדה של הנבדל שבהתחלה הוא היה בה. אני גם חושב שהכדור מגיע אליו מרגל של שחקן מכבי חיפה אחרי הביתה של שכטר, זה פוגע בגדקל קינן ומגיע אליו, אבל זה המזל של ולפורט, מופה לו כדור משלושה מטר, שם את השלישי. שעה ראשון לחלוץ ההולנדי הזה שהצטרף לו מזמן לביתר ירושלים. 10 שניות לסיום תוספת הזמן. הנה ההגבהה וקליימן לוקח את זה, וביתר ירושלים כנראה תשלים ניצחון שלישי העונה על מכבי חיפה. הנה זה קורה, שריקת הסיום, ניצחון 3-2 לביתר ירושלים. להוציא את כל עניין השיפוט, אנחנו מבחינתנו קיבלנו 5 שערים, משחק עם אירועים, משחק עם דרמה, ובהחלט נהננו פה היום. סלובודן דראפיץ' רץ לחגוג עם הקהל של ביתר, זאת תמונה יפה, כי מגיע לו, מגיע לאיש הצנוע הזה שהגיע לסיר הלחץ הזה כאן בירושלים. ובתחילת העונה כבר היו כל מיני דיבורים שאולי זה גדול עליו, והוא עמד בכל הלחצים והוביל את ביתר לעונה פשוט מפוארת. צודק בכל מילה. כמה מגיע לבחור הזה שבשקט שלו ובצניעות שלו הצליח להעמיד פה את
את החבורת שחקנים הזאת והפך אותה באמת לקבוצה שכיף לראות אותה. זה לא סתם, ביתה ירושלים לא מנצחת סתם. תענוג לראות את הקבוצה, הגנת ברזל, שוער אדיר, קישור מהטובים שיש לנו בכדורגל הישראלי, וגם בהתקפה נהנים לראות את הביצועים שלהם. כיף גדול להתחיל ככה את הפלייאוף.